שלום לכם מאזיני היקרים, מה שלומכם? היום בפודקאסט הזה אנחנו הולכים לדבר על הסיבות למה אנשים בוגדים. אז קודם כל, מי אני ומה השליחות שלי? אז נעים מאוד, אני צילה שנער, אני יוצאת זוגית אישית ומגשרת. אני מאוד אוהבת את המקצוע שלי. אני חושבת שהמקצוע שלי בחר בי. אני אוהבת לקחת אנשים, גברים, נשים, זוגות, שנמצאים באיזשהו מצב מאתגר בחיים שלהם, ולתת להם כלים ותובנות בשביל לראות איך יוצאים מזה בצורה המעצימה ביותר, הקצרה ביותר והאפקטיבית ביותר. אני מאמינה באמת שאני לעולם לא יוצא לפנסיה, כי אני פשוט מאוד מאוד אוהבת את מה שאני עושה עם אנשים. ואחד הדברים שאני פוגשת בהם הכי הרבה בקליניקה זה אנשים וזוגות שמגיעים בעקבות משבר של בגידה באמון. וזה באמת אחד המשברים היותר משמעותיים שאני פוגשת בזוגיות ובכלל. המשבר הזה, משבר אמון, יכול להישאר הרבה מאוד שנים בזוגיות, כולל כשאחד הצדדים כבר נפטר, עדיין השני מאוד מאוד כועס וזה נמצא. הכעס משנה צורה כל הזמן, הוא לא נעלם, הוא כמו חוק שימור אנרגיה. ואני באמת ממליצה לעזר בעזרה חיצונית, מקצועית וניטרלית, כדי לראות איך צולחים את המשבר הזה ואיך יוצאים ממנו מחוזקים. ואני באמת מאמינה שאפשר לצאת מהמשבר הזה מחוזקים, גם בתור בני אדם וגם כזוג. אז למה בעצם חשבתי על הפודקאסט הזה? לפני כמה ימים באחת מקבוצות הפייסבוק מישהי העלתה פוסט למה גברים בוגדים. ואותי זה מאוד עצבן, כי מה זה למה גברים בוגדים? גם נשים בוגדות. יותר נכון לשאול למה אנשים בוגדים. והיום זה חצי חצי. גברים ונשים בוגדים אותו הדבר, ויש בגידות גם אצל רווקים וגם אצל נשואים וגם אצל זוגות שהחליטו לפתוח את הזוגיות, וגם בפוליאמוריה יש בגידות, כמה שזה נשמע מוזר, אבל כן יש. ו קודם כל רציתי לספר שיש שני לינקים שאני אכניס לכם בקישורים למטה, שהם הגדרות, שהם הדרכות דיגיטליות לנשים נבגדות ולגברים נבגדים, של איך להתמודד עם הבגידה, וזה כלים של עזרה ראשונה. עכשיו, כשזוג נמצא בזוגיות, הציפייה היא שזה לא יקרה, שלא תהיה בגידה, שאין מצב, והרבה פעמים טומנים את הראש מתחת לאדמה. זה משול לכמו לנהוג ברכב ולהגיד, לא תהיה תאונת דרכים, מה פתאום, יהיה בסדר. וזה יכול לקרות וזה קורה הרבה. סטטיסטיקות ומחקרים אנונימיים מדברים על זה שבקרב 70% מהזוגות יש בגידה. או שהיא בוגדת בו, או שהוא בוגד בה, או שניהם בוגדים אחד בשני. ולכן, כשמחפשים מישהו או מישהי שלא יבגדו, זה קצת קשה למצוא, כשזה הסטטיסטיקה היא כל כך משמעותית. ואז הרבה פעמים התגובות הן תזרקי אותו או תזרוק אותה ותמצא מישהו או מישהי שלא בוגדת. עכשיו באמת, זה קצת קשה למצוא מישהו כזה, גם קשה לדעת היום מה יהיה הצרכים שלנו בעוד שנה, שנתיים, שלוש, 20, 30, 50. אנשים משתנים במהלך הזמן. וחשוב לציין שהגישה שלי כיועצת זוגית היא גישה לא שיפוטית. יש לי קולגות במקצוע שהגישה שלהם היא מאוד שיפוטית. מי שנבגד הוא מסכן, מי שבגד הוא המניאק, ונכן נוצרת איזושהי קואליציה של היועץ או היועצת הזוגית עם הנבגד מול הבוגד, ועושים בו לינץ'. ואצלי זה לא קורה, אני לא שופטת את התופעה. וקרה לי לא פעם ולא פעמיים שישבו מולי זוגות בקליניקה והציפייה תהיה שאני אהיה שותפה בעונש. זאת אומרת, אם זה להביא את בן הזוג או בת הזוג אליי כדי שאני אעשה נו נו נו, וזה מסוג הדברים שאני מעדיפה לפעמים לא לעבוד עם זוג כזה, מאשר או להציע להם דרך אחרת לעבודה, אבל אם המטרה היא להשתמש בי ככלי ניגוח, זה לא יקרה.
פשוט לא יקרה. והגישה שלי ללמד את שני בני הזוג לדבר על מה שקרה. להסתכל בלבן של העיניים בפחדים, לא לטטא מתחת לשטיח, להפיק לקחים, ללמוד מזה ולהמשיך הלאה. כי גישת הבת יענה היא גישה לא טובה, אני מאוד מצטערת, זה לא עובד לאורך זמן. אז בואו נראה מה הסיבות שאנשים, גברים ונשים בוגדים. ואני מדברת לכם על סמך ניסיון עשיר מאוד בקליניקה, שאנשים אומרים את הסיבות האמיתיות. ואגב, בפוסט הזה, הפוסט המקורי שעלה בקבוצה הזאת, למה גברים בוגדים, אז התשובות היו כי הוא מניה, כי הוא חרה, כי הוא בן זונה, כי אין לו ערכים, כי הוא חולה, כי צריך לזרוק אותו, כי אמא שלו, כי אבא שלו, כי כל זה. וזה לא תשובה שבאמת נותנת מענה לתופעה שהיא כל כך נפוצה, ושכדאי לחקור אותה יותר לעומק. אז מה הסיבות שאנשים בוגדים? הסיבות הן שהרבה פעמים אנשים מרגישים, אגב, חשוב לי מאוד לציין שאנשים בוגדים גם עם הזוגיות טובה וגם עם הזוגיות לא טובה. זאת אומרת, זוגיות טובה זה לא בהכרח תעודת ביטוח שלא יהיו בגידות. כי הצרכים, יש לנו ציפייה שכל הצרכים כולם יהיו בתוך הזוגיות. שיהיה בזוגיות גם צורך לביטחון וגם צורך בריגוש. גם צורך בלשען על הקיים וגם צורך בחידוש. ולפעמים קצת קשה לחדש עם אנשים שנמצאים איתם איקס זמנים. איקס זמן ביחד. אז למה אנשים בוגדים? מי שקצת קשה לו לשמוע את האמת, עדיף שכרגע, כרגע, כרגע יעשה סטופ ולא יקשיב להמשך הפודקאסט הזה, כי אני הולכת לשים את הדברים as is. אני לא הולכת ליפייף, אני לא הולכת להתנצל בשם אנשים שבוגדים, אני לא הולכת להיות בעד או נגד אף צד, אני רוצה להביא את הסיבות כפי שהם. אז כשאנשים בוגדים, גברים או נשים, הסיבות שהם בוגדים זה כי הם רוצים לחיות, הם רוצים להנות, הם רוצים גם וגם, גם את המסגרת המשפחתית והשגרה והביטחון וגם להתרגש ממשהו חדש ושונה שהם לא מכירים. הם בוגדים כי גם בבית טוב והם רוצים יותר, והם בוגדים כי בבית לא טוב והם רוצים יותר. אנשים בוגדים כי הם רוצים סקס ורוצים התרגשות ורוצים פרפרים ורוצים התאהבות. ואנשים בוגדים כי הם מבינים שהם יום אחד ימותו והם רוצים לחיות עכשיו. ואני רואה את זה המון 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 לאחר שפתאום נפטר איזה אבא אהוב או אמא אהובה או אח או אחות או חבר, אדם קרוב שפתאום נפטר, ואנשים מתחילים להגיד לעצמם, וואו, אנחנו זמניים פה. אנחנו לא רוצים להגיע למצב שאנחנו נמות יום אחד והם ימות יום אחד, שלא הגשמנו ולא עשינו. ויש איזשהו, כשרואים או מתמודדים עם המוות, ופתאום הוא יותר קרוב, התחושה של הדחיפות ושל הגשמה, היא לא תחושה ארטילאית של טוב, אז אולי עוד 20 שנה, זה תחושה של רצון להגשמה עכשיו, או לפחות בעתיד הקרוב הנראה לעין. אנשים בוגדים או מנהלים רומן כי הם רוצים להרגיש שרואים אותם, שמעריכים אותם, שמתרגשים מהם. ואני פוגשת זוגות בקליניקה שלפני הבגידה, פשוט יש ניכור ואדישות וצד אחד שמתחנן לתשומת לב ורוצה בכלל שיראו אותו. הרבה פעמים מתייחסים לאותו צד שרוצה שיראו אותו כאל מטרד, כאל נטל, כיאללה, עזוב אותי בשקט או עזבי אותי בשקט. ואנשים באמת רוצים להרגיש שרואים אותם, כי בזוגיות של היום, הרבה אנשים מרגישים שהם שקופים. הם פשוט שקופים של ניכור ואדישות ומין שותפים לבית או שותפים לגידול הילדים או שותפים כלכליים, אבל זה כבר לא מספיק לאנשים להיות שותפים לגידול הבית, ממלאי מטלות ומממנים פיננסים. הם רוצים יותר, רוצים לחיות. סיבה נוספת זה חלקם בכלל רוצים להתאפס כדי להפסיק את הזוגיות. אין להם אומץ לבוא ולהגיד, טוב, אנחנו רוצים להיפרד. אז הם מקווים
בסתר ליבם או לא בסתר ליבם, להתאפס כדי שיפטרו אותם. כדי שיגידו להם, לא רוצים אתכם, ביי. אנשים בוגדים כי המודל המונוגמי של בן זוג או בת זוג אחת לכל החיים, שיש איתם בלעדיות מינית ובלעדיות רגשית ובלעדיות מכל סוג שהיא, המודל הזה לא מתאים ל-100% מכלל תושבי העולם, גברים ונשים. יש כאלה שזה מתאים להם, לשניהם, מעולה. יש כאלה שזה מתאים להם פרק זמן מסוים. יש כאלה שלאחד מתאים מודל מונוגמי, ולשני לא מתאים. ולפעמים זה יכול להתהפך, שזה שפתאום מתאים לו המודל המונוגמי, פתאום לא מתאים לו המודל המונוגמי. זה אני יכולה לראות אצל זוגות שרוצים לפתוח את הזוגיות. אנשים בוגדים כי נמאס להם לקבל דחייה תקופה ארוכה בזוגיות ושעושים להם טובה ששוכבים איתם. וגם כששוכבים איתם זה מרגיש זוועה, מאשימים אותם שהם חולי מין, שהם צריכים גמילה על הצורך הבסיסי הזה. ויש המון זוגות שאין ביניהם גם מיניות. אין מיניות. מה זה אין מיניות? שצריך להתחנן, שיש מיניות פעם בחודש, פעם בחודשיים, פעם בחצי שנה, וגם זה כמו הצרות. אז נכון שטכנית גם פעם בחצי שנה זה יש מיניות. אבל מיניות זה לא אומר לשכב עם גופה או שעושים טובה. מיניות גם צריכה שיהיה כיף. לא צריך לסמן וי על טוב, נו, שפכת? טוב, נו, גמרת? יאללה, אפשר לקבל כבר שקט? לא, כי מיניות זה הרבה יותר מלתקוע איבר מין בתוך איבר מין אחר. מיניות זו תחושה של אינטימיות, שרואים אותנו, שאכפת, זה ליטוף, זה מגע, זה לראות אחד את השני, זה מבט אוהב בעיניים, וזה לא זה. זה פשוט לא זה, כשזה לעשות טובה לסמן וי, וזה עוד להאשים של... להאשים ולכעוס. אנשים רוצים לגוון. המסר של התרבות שלנו היום זה אל תישארו באותו מקום עבודה, תגוונו, מגיע לכם יותר טוב, תנסו, תלמדו גם וגם. זה לא כמו שפעם אנשים היו נתקעים באותו מקום עבודה מרגע שהשתחררו מהצבא, עד הפנסיה. היום אנשים מגוונים, מגוונים את הלבוש ומגוונים את השיער ומגוונים את העבודה ומגוונים את המגורים ומגוונים מדינות שונות ומגוונים את סוגי הטיולים וסוגי הבילויים. וכשהמסר התרבותי הוא תגוונו, אבל בזוגיות לא לגוון, או לגוון רק בתוך הזוגיות, יש פה איזשהו דיסוננס מאוד מאוד גדול. כי אנשים גם מגיעים לאיזושהי רוויה בתוך גיוון של הזוגיות. הם רוצים גם משהו מעבר, הם התחושה שהם מרגישים זה שלא בא להם את אותו תפוח אדמה, אוקיי, פעם מבושל ופעם עם בצל ופעם עם בצל חי ופעם עם בצל מטוגן ופעם עם שום ופעם עם שום ובצל ופעם אפוי ופעם פירה ופעם מעודה ופעם בלביבות. הם רוצים גם דברים אחרים, הם רוצים גם גיוון. אנשים בוגדים כי התפיסה הזאת של בית, עבודה, ילדים, ילדים, עבודה, בית, בית, ילדים, עבודה, עבודה, ילדים, בית, משעמם אותם בסופו של דבר. הם רוצים יותר. אנשים בוגדים כי הם השתנו, ומה שהתאים להם פעם כבר לא מתאים להם היום. ויכול להיות שאנשים לפעמים אחרי 20 שנה, הם היו מונוגמים, ופתאום לא מסתדר להם יותר המודל הזה. שהם פעם הם הסתדרו בלי, גם אם הם רצו, הם לא עשו את זה. היום הם, זה נראה להם פשוט כבר לא לגיטימי, רק המודל המונוגמי. ואנשים מתפתחים, ואנשים משתנים, ואנשים רוצים לגוון ולטעום עוד. ובגלל זה זה מאוד מאוד ממכר. אנשים בוגדים כי כיף להם עם המאהב או המאהבת, כיף להם להרגיש נחשקים וכיף להם להרגיש אהובים וכיף להם להרגיש שרוצים אותם ושהם מעניינים ושהם מתעניינים בהם ושאכפת מהם ושנותנים להם תשומת לב ושמתייחסים אליהם כמו אל בני אדם. הם מקבלים מהמאהב או מהמאהבת מיניות ורגש. והרבה פעמים אם בן או בת הזוג למשל לא רוצים בבית מיניות, אז ברגע שהם פורקים את הצורך הזה שלהם עם מאהב או מאהבת בחוץ, הצורך הזה לדרוש מיניות בבית הולכת ופוחתת. כי כבר אין ציפייה שבן הזוג או בת הזוג יהיו ספקי הרגש הבלעדים, ספקי המין הבלעדים,
ואין את הלחץ הזה של צריך וצריך וצריך, כי בעצם סביעים בחוץ ומקבלים את המענה בחוץ, ואז אין את הלחץ הזה או את הציפייה, הדרישה או התובענות לקבל את הדברים האלה בבית, במיוחד עם בן הזוג או בת הזוג לא רוצים לתת את זה, או שאין להם כוח, או שהם עמוסים בעצמם, או שהם כועסים ויש להם את העניינים שלהם. אנשים בוגדים, כי אם הם יגידו בכנות שהם נמשכים לאנשים אחרים, הם יחטפו ברב רבק. וזה קטע, כי בזוגיות כל הזמן אני שומעת ציפייה של כנות, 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 שקיפות, כנות ואמיתיות. אבל מה קורה כשאנחנו שומעים משהו בכנות שהוא לא לרוחנו? אנחנו מקבלים את זה, או שאנחנו נותנים בראש על הכנות ובעצם מאנשים על הכנות, ובכך מעבירים מסר מאוד מאוד ברור של כנות נאנשים, של אמיתיות נאנשים, שהכנות זה לשמוע רק את מה שאני רוצה לשמוע. וזה קצת לטמון את הראש, ראש בחול, ולטמון את הראש באדמה. כי אנשים בוגדים גם כי כשהם כבר כן קיבלו אומץ לדבר על, על רצון לפתוח זוגיות ועל תשוקה לאנשים אחרים ועל הצורך הזה, הצד השני הטיל וטו מאוד מאוד גדול ואמר בעצם על גופתי המתה. עכשיו זה שהצד שהטיל וטו אמר על גופתי המתה, זה לא אומר שהצורך הזה נעלם. להפך, הצורך הזה נשאר אפילו שהצד השני לא מסכים לזה. הצורך הזה זה צורך עמוק, זה צורך מהותי, וזה שאומרים למישהו לא, אתה לא תעשה את זה, אז הוא על פניי ויגיד אוקיי, אני לא אעשה את זה, אבל בפנים הוא כן ירצה לעשות את זה, או יחפש דרכים לעשות את זה, לעשות את זה בשקט, מאחורי הגב, בגניבה ובהסתרה, מתוך פחד גדול ואיסורי מצפון מאוד מאוד גדולים, כי באמת לאנשים גם כבר נשבר מהשגרה, בין אם שגרה טובה או בין אם זה שגרה בעין, שזאת שגרה רעה. ואני רוצה להזכיר שוב שאני באמת לא שופטת, אני לא כועסת, אני מסתכלת על זה כאל תופעה אנתרופולוגית, ותופעה אנתרופולוגית אני לא יכולה לבוא ולשפוט מה כן או לא. והרעיון שלי הוא באמת לתת כלים לראות מה ניתן לעשות אחרת. אז אם אתם חווים בגידה, באמת אני מחבקת את מי שנפגע, זה באמת לא פשוט. זה מכה לא פשוטה לאגו, לנשיות, לגבריות, למיניות. זה מערער הרבה אנשים, זה פוגע להם בבריאות. ואני אשמח לעזור באמת בכל דרך. אפשר להיפגש איתי, ויש לי גם הדרכות דיגיטליות בשביל להתגבר על המשבר הזה, ואני אשמח לעזור לכם בכל דרך בה תחפצו. אז תודה, ואנחנו נתראה בפודקאסט הבא.